מנגנת על ידי כדורי גולף. שלמה ואני בנינו אותה. לאיזה מטרות? אנחנו לא יודעים. כל המכונות שאנחנו בונים, אנחנו לא יודעים, בסוף לוקחים אותם למוזיאונים למדע. איפה המכונה הזאת הייתה? המכונה הזאת עשתה איתנו מסע לברנינג מן. חזרה, שכללנו אותה קצת. הכדורים מוזנים ב8 סלילים. לכל סליל יש שסתום מבוקר מחשב על ידי בקר מתוכנת. מכל שסתום יורד לופ. מהלופ הכדור קופץ על התוף. התופים מקוילים על ידי תיבות התעודה מצינורות ביוב. משומשים או חדשים? את המשומשים ניתן לך, יוסף. ומהתוף הוא קופץ למאסף עם משפך שפוגע בכלי שניסינו לקייל אותו, והיות ואנחנו אנשי ברזלים ולא אנשי מוזיקה, אז תקבלו את זה ככה, זה גם כן משמיע צלילים, זה גם כן טוב. מה עם הלייזר? לכל קליט מחובר ראי, שמצביע לייזר, פוגע בפרספקס הזה שהוא מנסרות, והוא נותן לנו ציורים שזה מנגן. על הקירות. מה עם איזה קונצרט? מי שיודע למגן, עכשיו יש אור, אז לא רואים את זה כל כך טוב. הלייזרים, לא חשוב, הלייזרים לא כל כך חזקים. תדליק עוד כמה ונעשה קונצרט. מישהו רוצה לנגן במכונה? אחורי זה? תסתכלו שם על הקיר. תסתכלו על התקרה כאן, הלייזרים פה מעליכם. אני אדליק שתראו מרחוק. תסתכל לשם, אל תגיד לו. אתה רואה? זה מחזיר. למה זה? גם לשם. הבנתי אותך. אנחנו מקבלים קונצרט? סליחה, לא ראיתי את זה, ראיתי את זה. יש כאן קיבורד עם 3 קלידים. לא ללחוץ מהר, ללחוץ... זה הראשון הימני? כן, זה הלבן. זה הדוב. בזהירות לא ניגור פה בכלום. זהו. יש באגים לפעמים. הבאגים קיבלתם רשות מביל גייטס. הוא אמר גם לא יש באגים, אז הוא אמר לך בטח. תודה רבה לדידי. ועכשיו